אוקיי, ערב טוב לכולם. שיעור יהדות והורות לפרשת ויקהל. הכותרת של השיעור שלנו היום זה אחת ועוד אחת קהילה. השיעור מוקדש לעילוי נשמתה של חווה דינה אתיה בת חיים, עליה שלום. לעילוי נשמת מלכה חנה בת יהודה, עליה שלום. תזכירו לי בסוף השיעור לספר לכם אנקדוטה בעניין. ולעילוי נשמת סבא שלי, שהיום היה יום השנה שלו, יצחק נחום בן חיים שמעון. אוקיי. להבדיל אלף אלפי הבדלות, ייבדלו לחיים טובים וארוכים, לרפואה שלמה של טל בן תקווה, אמיליה בת אסתר, שלומית בת רחל, אפרים אפי בן חנה, יהל בן שירי, ג'וד בן מאיה וצביקה בן סוניה, בתוך שאר חולי עמו ישראל. אנחנו בפרשת ויקהל, זו הפרשה לפני האחרונה של חומש שמות. בדרך כלל בשנים לא מעוברות, פרשות, שתי הפרשות האחרונות ויקהל פקודי נקראות ביחד, ושתי הפרשות שהיו לנו לפני כתיסה, לפני חטא העגל, תרומה ותצווה, גם נקראות ביחד. זה כזה זוגות כאלה. כל 19 שנה יש הבדל בין מחזור הירח למחזור השנה של השמש, שהעם היהודי אנחנו חיים לפי בעצם שני המחזורים האלה. לפי מחזור הירח זה החודשים, אבל לפי מחזור השמש זה העונות. זאת אומרת, חג האביב, אנחנו צריכים את זה לפי השמש. אז זה כאילו מחזור השנה הקטן שזה הירח, ומחזור השנה הגדול שזה השמש. ונוצר פער של 7 חודשים, אז כל 19 שנה מחזירים את זה בשנים מעוברות, כאילו מעברים את השנה 7 פעמים במהלך 19 שנים, כדי לסדר את ה... לסנקרן את שתי השנים האלה, את כל שני המחזורים האלה ביחד. אז יש לזה ראשי תיבות כדי לזכור את זה. גוך עדזת, כאילו בשנה השלישית, השישית, השמינית, אחר כך ה-11, ה-14, ה-17 וה-19. כאילו 7 פעמים מעברים את השנה ומסנקרנים את הלוח. אז גם אם זה בצמד וגם אם זה בנפרד, הפרשות ויקהל ופקודי חוזרות על מה שכבר למדנו בפרשות תרומה ותצווה. זאת אומרת, יש לנו תרומה ותצווה, שזה כל הדברים שעוסקים בהכנה למשכן, בתרומות למשכן, בהכנה למשכן, בבניית המשכן. פרשת כתיסה, שבה מסופר לנו על חטא העגל, ואז שתי הפרשות שחותמות את ספר שמות ויקהל פקודי, ששוב מדובר על התרומות למשכן, על המשכן, על בניית המשכן וכו' וכו'. המנורה, ארון הברית, בגדי הכהן, הכל. אז תמיד עולה השאלה, למה? בשביל מה החזרה הזאת? מי צריך את זה פעמיים? אז אנחנו גם יודעים, למדנו את זה כמה וכמה פעמים, ואנחנו רואים את זה הרבה פעמים, שהתורה מאוד מקמצת במילים. היא הרבה פעמים מעבירה ברמזים, בראשי תיבות, בקודים, מסרים מאוד עמוקים וגדולים, ודווקא פה, ומשאירה כאילו למדרשים ולסוד ולכל הזה, ודווקא בכל מה שקשור למשכן, יש פירוט. פירוט מפה עד הודעה חדשה, ולא רק פירוט מפה עד הודעה חדשה בפרטי פרטים, עוד חוזר על זה פעמיים. כאילו 4 פרשות מתעסקות בזה. אז אנחנו תמיד יודעים שכשאין לנו שאלה, אנחנו הולכים לרשי. דבר ראשון, פונים לרשי לראות מה יש לרשי להגיד לנו. ולרשי אין מה להגיד לנו. למה אין לו מה להגיד לנו? כי רשי לא עונה פעמיים על אותה שאלה. אז אם אין לנו תשובה בפרשה עכשיו על שאלה, זה לא בגלל שרשי לא ענה, זה צריכים לחפש איפה בתורה קודם קרה מקרה שהתורה הרחיבה וחזרה פעמיים על משהו, ואולי שם רשי ימצא לנו את התשובה. ואכן כן, רשי אכן מתייחס לעניין דומה או זהה, שהתורה כופה לציפור פעמיים, בחומש בראשית, בסיפור על עבד אברהם, אליעזר, שהולך לחפש אישה ליצחק בנו. אז אנחנו, הוא מצטט רשי מבראשית רבה, וכותב, אמר רבי אחא, יפה שיחתן של עבדי בתי אבות, לפני המקום מתורתן של בנים. שהרי פרשה של אליעזר כפולה בתורה, והרבה גופי תורה, כוונה להלכות, שלא ניתנו אלא ברמיזה. מה הוא בא ואומר? הוא אומר,
אנחנו רואים שהפרשה של אליעזר כפולה בתורה, והרבה הלכות בתורה לא ניתנים אלא ברמיזה, אז המסקנה היא, לפי המדרש של בראשית רבה, יפה שיחתן של עבדי בתי אבות לפני המקום מתורתן של בנים. האמונה שהייתה לאליעזר בקדוש ברוך הוא, התמימות שבה הוא עשה את הדברים, החיבור, ההתחברות שלו לקדוש ברוך הוא ולהשגחה הפרטית, היו כל כך מתוקים בעיני הקדוש ברוך הוא, שהוא חזר על זה עוד הפעם. הרבי מלובביץ' מוסיף על זה וכותב, שאחת הסיבות שהמשפחה של רבקה הסכימה כל כך מהר לשידוך הזה, זה בגלל שהם קלטו מהסיפור את ההשגחה הפרטית המופלאה שהייתה לאליעזר, קפיצת הדרך, ההתניות שהוא עשה, אם אני אגיע והיא תעשה ככה, אז יהיה ככה, ואם אני אראה ככה, סימן שהיא ככה, ובדיוק מה שהוא ראה ככה זה היה. אז זה מה ששכנע אותם, שבאמת זה משמיים, וזה מה שצריך להיות. והוא אומר רבי מלובביץ', לפעמים פסוקים נכפלים בתורה רק בגלל החביבות המיוחדת של תוכנם. אז אנחנו מנסים להבין מה כל כך חביב בפרשות שלנו. אנחנו יכולים להבין מה חביב כל כך בסיפור של אליעזר, אבל מה כל כך חביב בפרשות שלנו. אנחנו רואים שגם פרשת תרומה ותצווה ופרשת ויקל פקודי, עוטפות את פרשת כי תישא, שבה מסופר לנו על הנפילה הכי גדולה של עם ישראל, על חטא העגל, כאילו החטא הכי נורא שלנו, אנחנו עדיין משלמים עליו ביוקר. אבל יחד עם זה התורה מעבירה... אבל נסלחנו? מה? נסלח לנו, בוודאי שנסלח לנו. אנחנו משלמים עליו. כי זה שם. גם אם זה נסלח, את לא יכולה למחוק את זה. נסלח, אבל לא נשכח. זה לא... קשה לשכוח כזה דבר. אז המסר בעצם, שמה שהתורה מנסה להראות לנו, ואנחנו רואים את זה כאן, שהדגש כאן הוא לא על הכישלון של עם ישראל, אלא על הביחד, על האחדות, על הנתינה, על התרומה, על הבנייה, על העשייה, על הכמיהה הזאת לבנות בית, ועל הרצון הזה להתחבר לקדוש ברוך הוא, ושהוא יישאר בתוך החיים. בעצם התורה מראה לנו שמה שאנחנו שמים עליו דגש זה לא על הנפילה, אלא על הקימה ממנה, על מה שיפה, מה שנותן לנו בעצם את הכוח ואת העמידות לאורך שנים, לדורות, לשרוד את מה שזה לא יהיה לשרוד. אז התורה בעצם באה ואומרת לנו, יש עניין לחזור על דברים שיש להם משמעות, יש עניין לחזור על דברים שמאפשרים לנו לתקן ולבנות ולצמוח ולגדול, וכן לתת להם מקום ואפילו הרבה מקום, כמה שיותר מקום. התורה בעצם באה ואומרת לנו, צריך לשים דגש על החיובי, לא על השלילי. אז אם אנחנו מסתכלים על היחס, יש לנו ארבע פרשות שמתעסקות בבנייה, ואחת שמתעסקת בנפילה, אז זה ארבע לאחת. ארבע לאחת, ארבע חיובי, אחד שלילי. מינימום. אפשר, עדיף יותר, אבל מינימום זה היחס צריך לשמור. גם את, כאילו, כל מה שקורה לך, משהו משמח, משהו טוב, משהו שיצמיח אותך, יגדיל אותך. את רוצה לספר אותו עוד פעם ועוד פעם, את רוצה לחזור עליו, את רוצה לשתף, את רוצה להעביר את המסר לעוד אנשים. אז זה משהו בסגנון הזה. אבל יש כאן משהו עוד יותר עמוק, חוץ מזה. בשתי הפרשות הראשונות אנחנו יודעים שעם ישראל בתרומה ובתצווה, עם ישראל נתן בשמחה מאוד גדולה. אבל בפרשה שלנו, בפרשת ויקל, השמחה היא אפילו עוד יותר גדולה. ולמה? כי עכשיו זה אחרי חטא העגל. ואחרי חטא העגל, מה קיבלנו? את יום כיפור. כי אחרי חטא העגל, אחרי שמשה רבנו התחנן לקדוש ברוך הוא, שיסלח לעם, הקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך, וזה היה יום כיפור. מאז יש לנו כל שנה, במעגל השנה, זה חג. חג במעגל השנה, היום הזה שמוריד אורות של סליחה לנו, לעם היהודי. נולד לנו יום כיפור. אז עכשיו השמחה היא אפילו עוד יותר גדולה, כי חטאנו והייתה נפילה, אבל גם קמנו, ויש סליחה ויש חיבור מחדש. יש עניין של קרבה אפילו עוד יותר גדולה ממה שהייתה מקודם, כי השתדרגנו באיזשהו אופן.
היה לנו איזה משבר והצלחנו לעבור אותו, צלחנו אותו. אז יש עכשיו שמחה של העם לתת ולהקדיש לקדוש ברוך הוא ולהתקדש עבור הקדוש ברוך הוא, והשמחה הזאת היא מאוד חביבה בעיני הקדוש ברוך הוא, התמימות של השמחה הזאת. ויכול להיות שזאת הסיבה בעצם שכל כך התורה מגדילה, בגלל שזה מה שחביב, התורה חוזרת על זה שוב ושוב, ובהרחבה כל כך גדולה, כדי להראות לנו שהעיקר זה לא הנפילות, ולאו דווקא הקימה, אלא איך קמים. לקום בשמחה, לקום ממקום של נתינה, לקום ממקום של רצון להתחבר מחדש, לקום ממקום של, אוקיי, ראיתי את המגרעות שלך, ראיתי את המגרעות שלך, אבל זה בסדר. למרות המגרעות אנחנו נשארים ביחד, שזה מקום, זאת רמה הרבה יותר גבוהה של חיבור, זו רמה הרבה יותר גבוהה של, של, של קשר ממה שמקודם. כשנשארים, כשנמצאים בקשר, כשהכל חדש ונוצץ ויפה ונחמד, זה נהדר, אבל זה לא באותה רמה של להישאר בקשר וביחד אחרי שראינו צדדים פחות יפים אחד של השני. אז אנחנו במקום אחר. אז הדרך בעצם שהתורה אומרת לנו זה בנתינה ובשמחה, בשמחה ובתוך מנתינה. כי למדנו כבר שאהבה היא תולדה של נתינה. אז הנתינה זה משהו שגורם לשמחה. כתוב בפרשה שלנו, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו, את תרומת השם למלאכת אוהל מועד, ולכל עבודתו, ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים, על אנשים, כל נדיב לב הביאו, כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא. זאת אומרת, יש המון דגש על העניין הזה של ה... התנדבות ורוחב הלב ולתת מכל הלב. אבל זה פותח ב, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו. זה פותח ב, בואו תתרוממו. קודם כל תרימו את עצמכם, להתנסה. קודם כל צריך לקום. אתה לא יכול לתת אם אתה לא... אם אתה לא מקים את עצמך. אתה חייב להקים את עצמך קודם, ואז לשחרר את העניין הזה של, של הנתינה. להרים את הלב שנפל, ואז אפשר לתת עם כל הלב. וזאת בעצם הדרך היחידה להתחבר אחרי שחווים כישלונות, אחרי שרואים חסרונות, אחרי שבכל זאת בוחרים להישאר ביחד למרות הכל. וכמו שגלילאו אמר, ואף על פי כן נוע תנוע, אז אנחנו, ואף על פי כן נשארים ביחד. הפעם האחרונה שבה קראנו פרשות ויקהל פקודי ביחד הייתה לפני 3 שנים, בשנת 2016, תשע"ו, וגם אז, כמו עכשיו, עוד פעם שנה מעוברת, יש לנו אותו מדר א' ואדר ב', ואנחנו זוכים שוב ל-60 ימים של שמחה. כי אומרים, שנכנס אדר, מרבין בשמחה. אבל יש לנו פעמיים אדר, אז יש לנו מי שנכנס אדר, ואז עוד אדר, אז יש לנו 30 ועוד 30. 60 יום של שמחה. הרבי מלובביץ' אומר, שמי שמצליח להיות בשמחה במשך 60 יום של כל אדר, כל העניינים הלא טובים שלו יהיו בטלים ומבוטלים, שהרי זה בטל ב-60. אתם מכירים את המושג הזה של בטל ב-60? המותג הזה מגיע בכלל מעניין של כשרות, שאם יש לנו סיר מרק בשרי ונופלת טיפת חלב לתוך הסיר, לא צריכים לזרוק. זה בטל ב-60, מבחינת היחס שבין הטיפה לשאר הסיר. אז אני אדאג להזכיר לנו את זה כל שיעור עד שנגמור את 2 חודשי אדר, שלא נשכח לחייך ושלא נשכח להיות בשמחה תמיד, ואנחנו צריכים גם לזכור שלהיות בשמחה תמיד, זה לא אומר להיות תמיד שמחה. למדנו את זה בפרשת תצווה, על הרעיון הזה של התמיד, שתמיד זה לא כל הזמן נונסטופ, תמיד זה משהו שנעשה בקביעות. כל בוקר, או כל ערב, או פעמיים ביום, או... התמיד לא בהכרח אומר כל הזמן, אלא התמיד יכול להיות כל לילה, או כל יום, או פעמיים ביום. או באמת יש לפעמים תמיד שהוא תמיד, כמו הנר שדלק אצל שרה באוהל. מערב שבת לערב שבת, זה באמת היה תמיד.
אבל התמיד שלנו, הרעיון של התמיד, הוא עניין של קביעות, של התמדה, של נחישות ודבקות במטרה. אז אם אנחנו מדברים על להיות בשמחה תמיד, זה לא אומר כל הזמן גיחי גיחי איזה צחוק, אלא לזכור שזה הנתיב שעליו אנחנו נמצאים, וגם אם יורדים ממנו במהלך היום, לזכור לעלות עליו בחזרה, כי זאת הדרך עכשיו. חשוב להיות בדרך הזאת שנקרא, שקוראים לה שמחה. זה בדרך השמחה. אז להיות שם, להזכיר לנו. הרבה פעמים צריך לזכור גם שגם כשלא בא, החיוך עצמו גורם להרגשה יותר טובה. אנחנו יודעים את זה שעצם הפעלת השרירים של הפנים בצורה של חיוך גורמת למוח להפריש חומרים שגורמים לנו שמחה. אז fake it till you make it. לא. אז אנחנו בחודש אדר באווירה של ימי שמחה, ימי פורים, וגם הפרשה הזאת שלנו שולחת לנו מסר של אדר, שזה מסר נהפוכו, כזה של אופה. איך? כי הפרשה שלנו, כמו שאמר, ממשיכה את הטון של הפרשה הקודמת, של פרשת כתיסה. מה היה המסר של פרשת כתיסה? הרבי מלובביץ' לימד אותנו, זה היה ירידה לצורך עלייה, נכון? אז היה לנו את זה בפרשת כתיסה, כתיסה את ראש בני ישראל. ועכשיו זה, ויבוא כל איש אשר נשאו ליבו. אוקיי? הראש זה נהדר, אבל הלב, אנחנו צריכים את הלב, בתוך קשר אנחנו צריכים את הלב. אנחנו צריכים את הכישלונות בחיים כדי שהם יהיו מנוף להתרומם, להתנשא. אחרת, איפה נהיה? צריכים חושך בשביל לדעת שיש אור, צריכים קר כדי לדעת שיש חם. צריך ליפול כדי שאפשר יהיה לקום. הכישלון, הנפילה, הקונפליקט, הקושי הזה, זו בעצם ההזדמנות שלנו להתעמת כל אחת עם העגל הפנימי שלה, עם הנפילות הפנימיות כל אחת של עצמה. או עם הנפילות הפנימיות כל אחת של מערכות יחסים שלנו, זוגיות שלנו, לפעמים זה עם הילדים, לפעמים זה עם חברה, לא משנה מה, אבל כל אחת מאיתנו, לכל אחד בחייו, יש נפילות כאלה של עגל, של פתאום איך הגעתי לפה, איך, ועכשיו אני צריכה לחשב מסלול מחדש ולצאת מכאן. אז העגל זה בעצם החולשה של הדור הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. מה החולשה של הדור הזה שלנו? בדיוק כמו שהיה של הדור ההוא. מחפשים דרך קלה. מחפשים דרך קלה להשיג משהו שאי אפשר להשיג בדרך קלה. את העגל בנו בכמה פרשיות קטנות בתוך הפרשה. את המשכן 4. כי המשכן יש לו ערך גדול. וכדי להשיג דברים שיש להם ערך גדול, צריכים לעמול עליהם הרבה. ולהתאמץ עליהם הרבה. וזה לא אמור להיות קל, זה צריך להיות קשה. אז ההתחמקות הזאת מההתאמצות, זה כאילו מתחמקים מהתאמצות כדי למצוא איזשהו מוצא טוב אחר, אבל אי אפשר למצוא אותו. אי אפשר למצוא את זה, זה משהו שצריכים לעבוד עליו. אז אנחנו רואים את זה, גם הילדים שלנו, זה לא אותו דור, אנחנו רואים שזה לא אותו דור. מחפשים לא לעבוד קשה, אבל לקבל את כל התמורה שמקבל בן אדם שעובד מאוד מאוד קשה. אז זה לא נעים. הרבנית ימים המזרחי אומרת שהדור הזה זה אנשים של זכוכית. רק מקישים עליהם והם מתנפצים ונשברים. לא מצליחים לעמוד בשום עומס. הם שבירים, אנשים שבירים, חלשים. ואנחנו מסתכלים על זה, אנחנו אומרים למה? כי קשיים וקונפליקטים מצריך את הבן אדם כדי לצאת מהמקום הזה של הקושי והקונפליקט, לעשות שינוי בעצמו, לא במישהו אחר. כולם מחפשים לעשות שינוי במישהו אחר. אתה תשתנה, את תשתני. אנחנו, אבל בן אדם צריך עצמו לשנות. מי רוצה לשנות? זה עבודה קשה. מי רוצה לזוז מהמקום שלו? זה נוח, לא רוצים. לעשות שינוי זה ללכת אל הלא ידוע. זה גם מפחיד, לא רוצים. וחוץ מזה, מי מבטיח לי שבצד השני יהיה טוב יותר? אנחנו לא יודעים. לפעמים בן אדם רוצה להישאר עם הסקית שלו. עם החיתול הצועה שלו. אז יש שאלה שלכן לא ירוק יותר. לא. בכל מקרה, אז אנחנו אומרים, מי מבטיח לי? אנחנו, יש לנו הבטחה, יש לנו הבטחה של התורה. יש לנו כאן את הלימוד שהתורה מלמדת אותנו, שאחרי נפילה, אם מצליחים לעשות את הלב, ולתת בשמחה, משתדרגים.
זאת לא עבודה קלה, אבל זה אפשרי. זה מה שהתורה מבטיחה לנו. וזה בעצם, התורה אומרת לנו שווה להשקיע בתהליך של שינוי. שווה להשקיע בזה, וזה בעצם מה שהבנייה של המשכן מלמדת אותנו. שאם תבנו ואם תתאמצו ואם תתחברו ואם תחברו, אז אתם תשתנו. אז אתם לא תהיו אותם אנשים שבנו את העגל, אתם תהיו אנשים אחרים, אתם תהיו אנשים של משכן. אתם תהיו אנשים שמקושרים בצורה אחרת לקדוש ברוך הוא. אז באמת יהיה איזשהו שדרוג. אז אנחנו מסתכלים על הדור של פעם, על הנשים של פעם, על מה הן היו מסוגלות, מה סבתא שלי הייתה מסוגלת לעשות ביום אחד. אין מצב שאני עושה את מה שהיא הייתה עושה. באמת, אין מצב. מחבשים ביד ומסוחטים ביד ופתיתי סבון ותולים. לא, זה גם אני הייתי עושה. כן, משהו כזה. וללכת לשוק ולסחוב סלים, ועוד בדרך הייתה גם תופרת על מכונת תפירה, ומנקה לבד. לנקות העוף ולנקות הדגים. כן, לנקות הכל, נכון, נכון. אז אנחנו אומרים, הנשים של פעם היו נשים נחושות. איך אנחנו יודעים את זה? הן לא היו מתעצלות, הן לא היו מרחמות על עצמם, הן פשוט היו עושות כי צריך לעשות, ובזה נגמר הסיפור. חותרות למטרה, נחושות, לא, הן היו נחושות כמו נחושת, איך אנחנו יודעות את זה? כי אנחנו יודעים שבמצרים, הנשים, כשעבודת הפרך שהמצרים הטילו על עם ישראל, הייתה אחד הדברים הייתה שנשים יעשו עבודת גברים, וגברים יעשו עבודת נשים. זה הייתה אחד הדברים. עבודת פרך נוספת שהם יעשו על בני ישראל, זה היה לשלוח את הגברים לשדות, ושלא יוכלו לחזור, יעבדו כך הרבה שלא יכולים לחזור הביתה. ואז מה עשו נשות ישראל שרצו ילדים, רצו תינוקות, מה הם היו עושות? הם רקעו מראות מנחושת, היו רוקעות את הנחושת, ועושות מהם מראות, מייפות את עצמם במראה, מכינות מטעמים ויוצאות אל השדה, תחת את התפוח, אור ארתיך, כתוב בשיר השירים. הם היו מפתות את הבעלים שלהם, העייפים מעבודה קשה, בשדה, עם מראות נחושת. זה משם העניין הזה של הנחושה, של הנחושה. בזכות הנשים האלה, בזכות האומץ שלהם, בזכות הנחישות הזאת שלהם, יש בכלל עם ישראל. אם לא היה הם, שיוצאות ודורשות את שלהם, לא היה. ומה כתוב לנו בפרשה שלנו? ויעש את הכיור נחושת, ואת קנו נחושת, במה? מאיפה היה להם נחושת? במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד. מה מספר לנו מדרש תנחומה? כי בהתחלה שהביאו לנו, הביאו אנשים את המראות למשה רבנו, לפי המדרש, הוא אמר להם, סליחה, אני לא צריך את המראות האלה שלכם, זה לא כזה צנוע מה שעשיתם עם זה. ואמר, כתוב במדרש תנחומה, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מראות אלה אתה מבזה? המראות הללו העמידו את כל הצבאות הללו במצרים, קבל אותן, כי אלו חביבים עליי מן הכל, תול אותן ועשה מהן כיור נחושת וקנו, שבו יהיו הכהנים מקדשים את עצמם לעבודת הקודש. עד כדי כך, מזה היה הכיור. הכיור מהנחושת על הנשים המצריות, לא מצריות, על הנשים היהודיות ממצרים, שלא ויתרו. שלא ויתרו גם בתוך העבודה הקשה. נחושות מנחושת. הן מלמדות אותנו לא להרים ידם גם שקשה. גם שהבעל לא מעוניין, גם שהבעל שלנו, הבעלים שלנו בעבודת פרך כאן, עבודת הבעל, עבודת הדולר, עבודת השקל, לא משנה איזה, יוצאים מהבוקר, עובדים מצאת החמה, צאת הנשמה, ואין לי מי לדבר לפעמים. אני מכירה באמת נשים שהן אלמנות בחיים, כאילו יש להם בעל, הן נשואות, אבל אין להם בעל. אין קשר, אין באמת חיים. וזה אחד השיעורים שהנשים האלה מלמדות אותנו. לא לוותר, גם כשהבעל נמצא בשדה מצאת החמה, צאת הנשמה ואין לו כוח, קחין חתיכת נחושת, תרקעי מראה, תיאפי את עצמך, תכין עם הדבוכה ופיתות ורדי לשדה. לא לוותר לו, לא לוותר לו, להילחם על הזוגיות, להילחם על הקשר, להילחם על הבית, לא לוותר כל כך מהר. אם הוא לא מעוניין, אז יופס, גם אני יושב, אני אעשה חמוצים, ובזה נגמור את הסיפור. אז מה יצא לנו מזה?
לא לוותר, להיות נחושה ולא לוותר. כן, סבתא שלי, זכרונה לברכה, דיברנו עליה מקודם, הייתה אומרת לי, סמדר, תקסקסי אותו. סליחה, מה זה לקסקס, סבתא? מה זה לקסקס? הייתה אומרת לי, תעשי לו חנדלך, תוביל לי אותו, תדאגי שהוא יבין, שיחשוב שמה שאת רוצה זה מה שהוא רצה מלכתחילה. תמצאי דרך ללכת עם יד ימין לאוזן שמאל בנחמדות נשית. זה בשפה של אמא שלי, של סבתא שלי, נקרא לקסקס אותה. לקסקס אותו. שלמה אומר לך עליו השלום. זאת הבינאית? לא, זאת הקפקזית. הקפקזית. שנייה הייתה יקית. לא. לא. היא הייתה, אלה היו עצות אחרות, בצורות אחרות. לא ככה. אז שלמה המלך החכם מכל אדם, כתב במשלי, חכמות נשים בנתה ביתה ואיוולת בידיה תהרסנו. הפרסוק הזה במקור משייכים אותו לסיפור של פרשת קורח, עם אשתו של און בן פלט, אבל אנחנו מסתכלים על זה רגע, על הקטע הזה של חוכמות נשים בנתה ביתה. מה זה אומר? מה זה אומר לנו? הרבי דוד אלטשולר, זה נקרא מצודת דוד, הוא אומר, כל אחת מהחוכמות שיש בנשים תורמת לבניית הבית שלה. לנשים הרי אומרים שיש להם בינה יתרה. לפי הקבלה, הגבר הוא צד ימין, הוא החוכמה, אישה היא צד שמאל, היא הבינה, זה העניין של התבונה, וביחד השידוך שלהם יוצר את הספירה השלישית שנקראת דעת. זאת אומרת, החוכמה זה כמו הבזק של רעיון, זה משהו, זה רעיון, זה ברק, זה איזושהי חוכמה, איזשהו רעיון. אבל כדי שהרעיון הזה יוכל לצאת ממנו משהו, הוא צריך לדגור קצת, צריך את הבינה, בינה מלשון התבוננות, להתבונן על הדבר, להסתכל עליו מכל הצדדים, ורק אז נולד ממנו משהו חדש, שהוא הדעת, שזה דרך אגב ראשי תיבות של חב"ד, חוכמה, בינה ודעת. זה ראשי תיבות של חב"ד. אז זה מה שהוא אומר, שהוא אומר, מעמדת את ביתה על בסיס של החוכמה שלה, של הבינה שלה. אבל אם אנחנו מסתכלות על זה רגע בעיניים קצת אחרות, אז אנחנו רואות שכתוב, חוכמות נשים, חוכמות ברבים, נשים ברבים, בנתה ביתה. בנתה זה ביחיד, ביתה זה גם ביחיד. אז מה זה אומר לנו? אנחנו יכולות להבין מזה מה שאנחנו רוצות. אחד הדברים שאפשר להבין מזה, זה כדי שכל אחת תוכל לבנות את הבית הפרטי שלה, היא צריכה חוכמות של הרבה נשים. לא רק של עצמה, אלא של הרבה נשים. לא מספיק את שלה. שלה ושל אמא שלה, ושל סבתא שלה, ושל הסבתא השנייה שלה, ושל הסבתא הגדולה שלה, ושל כל הסבתות וכל הדודות והבנות דודות והחברות והשכנות והחברות הטובות והאחיות ובנות הכיתה, המון המון נשים, וכל אחת יש לה את החוכמה שלה, את התבונה שלה, את הזווית ראייה שלה, וביחד, הביחד הזה, הויקל הזה, שזה הפרשה שלנו, הביחד הזה יש לו כוח עצום שאין למישהי שהיא לבד. לבד לבנות את הבית אי אפשר, את צריכה חוכמות של כולם. הרבה חוכמות של הרבה נשים, הרבה כוח של הרבה נשים. זה כאילו החוכמת נשים היא בעצם מה שלבנים שבונה, שעוזרות לנו לבנות את הבית. אבל את הקסקוס הכי גדול ממי אנחנו לומדים? מאסתר המלכה. קסקסנית הראשית. זה קרוב פרס לקפקז. האמת היא שלפי ההיסטוריה, פרס ומדי, היה פעם פרס ומדי, ועלה בפרס שח מאוד צעיר, שבזבז את כל הכספים של פרס ומדי ולא נשאר לו כסף, אז הוא מכר לרוסיה חלק מהאדמות של פרס. איזה חלק הוא מכר? את מדי. ומדי הפכה להיות חלק מרוסיה, שזה בעצם האזור של קפקז. אז זה לפי ההיסטוריה, וגם האוכלים מאוד דומים, החמיצות, הלימון, המון דברים מאוד דומים. מאוד מאוד דומים. גם השפה הקפקזית, בהיגוי שלה זה כזה, מאוד, נורא דומה לפרסית, לניגון הפרסי. בכל מקרה, אנחנו לומדים מאסתר המלכה את הקסקוס הכי גדול של החיים,
ואולי בגלל זה גם סבתא שלי קראה לבת הבכורה שלה אסתר, אמא שלי. כאילו אמא שלי קוראים אסתר, אז אולי, לא יודעת מה הקסקוס הזה. אז מרדכי מגלה את המזימה של המן להרוג ולהשמיד את כל היהודים. והוא שולח את התח המשרת לאסתר, למסור לה שהיא צריכה ללכת לאחש בראש ולבקש ממנו לבטל את הפור הזה, את הגזירה הזאת. אסתר מחזירה לו מסר, דרך התח, השתגעת? אתה לא נורמלי, מי הולך ככה למלך? לא הולכים ככה למלך. מי שמגיע למלך, ללא, למלך החשברוש, ללא ההזמנה, אחת דתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה. זאת אומרת, אם המלך קורא לך, מושיט לך את דוד המלך, את שם, בואי, אז בטוח לך שתחי. אבל אם מישהו ניגש למלך לבד, אחת דתו להמית. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. אתה לא נורמלי, מה אתה מבקש ממני? לך להתאבד? אני לא, לא מעוניינת. מרדכי לא נשאר חייב, הוא בכלל לא מתרשם מההיסטריה, מההיסטריה של אסתר, ממש לא. הוא גם לא מתרשם מהסכנה שהיא טוענת שהיא נמצאת בה, כי הוא רואה את הסכנה שנמצא כל העם, לא רק את. זה לא רק את, היא נשמה. את לא יכולה לדאוג רק לעצמך, זה כל העם כאן כרגע בסכנה, והיחידה שיש לה אפשרות, איזושהי אפשרות, להגיע למלך ולשנות כאן את הפור, זאת את, את בארמון. את זאת שמוצאת חן בעיניו, אותך הוא בחר להחליף את ושתי, אין מישהי אחרת, אבל מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. איזה מילים, איזה מילים. מה הוא אומר לה? אומר לה, את חושבת שאת יכולה להימלט מהתפקיד שלך? אולי יכול להיות שאת יכולה להימלט מבית המלך, להציל את נפשך, להציל את נפשך, אולי, אולי, אולי את באמת יכולה. אבל הוא אומר לה, תשמעי, יש לך הזדמנות כאן לעשות משהו שאף אחד אחר לא יכול לעשות. ושתדעי, שאם את לא תעשי את מה שאני עכשיו אמרתי לך לעשות, הישועה לעם היהודי תגיע ממקום אחר, יש קדוש ברוך הוא, לא ייתן לנו, אין מצב שאנחנו כולנו נלך לאיבוד. אבל את וכל הבית שלך יעלמו, ייקחדו מעל פני האדמה, כי את לא עשית את תפקידך כשנקראת. קראו לך, קראו לך לתפקיד, הטלפון צלצל, מישהו על הקו, אמר לך, סליחה, אולי את יכולה לעזור לי? למה מי אתה? למה מי אתה? הטלפון צלצל, תקשיבי, לא סתם הגיע הטלפון הזה. אולי יש כאן איזה סיבוב שאת צריכה להיות עכשיו מחוברת אליו, ואת צריכה עכשיו לעזור לבן אדם הזה, למרות שאת לא מכירה אותו בכלל. אבל הוא הגיע אלייך. את יכולה גם לא. הוא את הסיוע שלו יקבל ממקום אחר, הבן אדם הזה. לא ממך. אבל את הפסדת. אומרים שאנחנו כיהודים, כל אחד ואחד מאיתנו הגענו לעולם הזה, כדי לעשות להיטיב עם יהודים, עם יהודי אחר בצורה גשמית. אחד, יש כאן אחד בעולם הזה שאני חייבת לו משהו ואני אמורה לעזור לו. אבל אם אני אדחה את הטלפונים האלה שאני מקבלת, זה לא דווקא טלפון, זה יכול להיות גם בכביש שמישהו מנסה להיכנס לחתוך אותי, או במקולת שמישהו מבקש לעבור אותי, לעבור לי את התור. אם אני אתעלה מהשיחות האלה, מהצלצולים האלה, אני מפספסת כאן אולי משהו שבשבילו בכלל הגעתי לעולם. לעשות טובה ליהודי אחר, להיטיב עם יהודי אחר בצורה גשמית. הוא יקבל את שלו, אבל אני הפסדתי. וזה מה שמרדכי בעצם אומר לה. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, אבל את ובית אביך תובדו. ואז הוא אומר לה, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? אולי בכלל זאת הסיבה שהגעת לכאן. אולי זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא סובב את כל העניינים ככה, שהגעת עכשיו לארמון המלך להיות המלכה, רק בלי שתוכלי להציל את העם היהודי. ומה עושה אסתר? מקשיבה. אומרת, אוקיי, הבינה את המסר, ואז היא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום, כן. ואז היא אומרת לו, ובכן, אבוא אל המלך אשר לא כדת,
וכאשר עבדתי, עבדתי. קודם כל אנחנו צריכים תפילה. קודם צריך להתחבר למקור. קודם כל צריך לבקש על נפשנו, לפני שקמים ועושים מעשה. זאת התוכנית שלנו, אבל אנחנו צריכים לבקש עזרה. ממי מבקשים עזרה? מהקדוש ברוך הוא. אחרי שנצום שלושה ימים, כולם, כל העם יצומו והתפללו, אני אלך אל המלך, ואני הולכת כאילו, זה ללכת להתאבד, כאשר עבדתי, עבדתי. אני אלך יעשה את ההשתדלות שלי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציפתה עליו אסתר. תכף אנחנו נחזור לעניין הזה של לך כנוס את כל היהודים של אסתר, אבל אנחנו לפני זה בואו ננסה לראות איפה הקסקוס פה. כי אחרי שהיא אומרת, והיא מבינה וכאשר עבדתי, עבדתי, היא הולכת אל המלך אחשוורוש, לא מוזמנת. ומה היא אומרת לו? היא נופלת על הברכיים ומתחננת שיציל את היהודים? לא. מה היא אומרת לו? משתה. מה היא אומרת לו? אבל לפני שהיא אומרת לו, ולפני שהיא הולכת אליו, היא הולכת לארון הבגדים, ודופקת הופעה, קודם כל. כתוב, ותלבש אסתר מלכות. קודם כל. קודם כל, ותלבש אסתר מלכות. קודם כל, היא לובשת הסמלה שאחשווי הכי אוהב. זה שהיא נראית בה הכי טוב. קודם כל, שיראה בעיניים שהיא מצחן. היא הולכת לקסקס אותו עכשיו. אז היא בונה את הדרך. דבר ראשון, מתלבשת יפה בצורה שתמצא חן בעיניו. ועל הדרך היא גם מזכירה לעצמה, אני מלכה. אני כאן בתוך הבטן רועדת, כמו עלי נידף, כמו יהודיה קטנה, כמו הדסה, אבל אני אסתר המלכה. אז היא לובשת מלכות, הבגדים גם נותנים לה עמוד שדרה, מיישרים אותה. היא לא מגיעה נרעדת, הבגד עושה את האדם. שזה לא צריך להיות ככה, אבל לפעמים כן, לפעמים כן. כן, כשקלה לובשת שמלת קלה, היא פתאום נהיית קלה. עד לתור רגע היא לא הייתה קלה. היא נהיית יפה פתאום. היא זורחת, היא לובשת קלות, לא מלכות, אבל קלות. ואז היא צועדת מעדנות לכיוון החצר של אחשוורוש, והיא כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו. וישב המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. עכשיו יש לה רשות להתקרב. מה היא עשתה? היא ידעת שאם מגיעים למלך בלי רשות, אם הוא לא מושיט את השרבית, אחת דינה למות. אז היא לא באה אל המלך, היא פשוט עברה שם. היא עברה שם, אבל יפה, לבושה, מוצאת חן בעיניו. אז הוא הושיט לה את השרבית, אמר לה, היי את, בואי, זה קסקוס נאמבר 1. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך, עד חצי המלכות היא נתן לך. אז מה היא מבקשת? היא בוכה על העם שלה? לא. לא, מה היא רוצה? שיבוא למשתה. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. מה היא אומרת לו? אני יודעת שאתה אוהב מסיבות, אני יודעת שאתה אוהב משתים, אתה אוהב נורא להיות מסמר הערב ולהיות במרכז העניינים. ארגנתי לך סיבה קטנה. היא מקסקסת אותו. היא מקסקסת אותו, היא רוצה עוד יותר למצוא חן בעיניו. היא רוצה נורא נורא למצוא חן בעיניו, כי אז כל מה שהיא תבקש ממנו, הוא ייתן לה. דרך אגב, הפסוק הזה, זה אחד הפסוקים, יש כמה פסוקים כאלה במגילה, שהשם של הקדוש ברוך הוא חבוי בתוכם. יבוא המלך והמן היום, זה ראשי תיבות של השם של השם. מוסתר בהסתרה בפנים. אנחנו יודעים הרי שהמגילה מתחילה במשתה של 180 יום של אחשוורוש. הוא אוהב משתים, הוא אוהב סיבות, הוא אוהב לשתות, הוא אוהב אוכל, ובעיקר הוא אוהב להיות זה שבמרכז העניינים. כי במשתה הזה, הוא לא רק השתמש בכל הכלים של בית המקדש להגיש בהם לאורחים, אלא הוא היה לבוש בבגדים של הכהן הגדול. זה עד כדי כך. אז היא יודעת את זה, והיא משתמשת בזה. ואז מה התשובה שהיא אומר לה על זה שהיום משתה? ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. מהר, צ'יק צ'ק. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ואז הוא עוד פעם שואל אותה,
מה שאלתך וינתן לך? ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש? אז היא אומרת לא. לא. היא לא אומרת לא. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי. אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, אתם שמות לב את היד ימין לאוזן שמאל? יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם מחר. ומחר אעשה כדבר המלך. בוא נעשה עוד מסיבה אחת. לא הספיק לי. אני כל כך נהנית בחברתך. המסיבה הזאת קצרה מדי. לא הספקתי ליהנות מחברתך. אני רוצה עוד מסיבה. אבל היא מכניסה את המן על הדרך. מה היא אומרת? היא אומרת לכם, שניכם תרגעו. אתה חשבי, תעשה שאני אמצא חן ביניך יותר ויותר. והמן בינתיים נהיה זכוח ונינוח, כי הוא חושב שהוא בעמדה גבוהה על הגובה. הוא חושב שהכל טוב. לא רק שחשברוש נתן לו את הטבעת, גם אסתר מתה עליו, מזמינה אותו למשתה ועוד משתה. הוא על הסוס, הוא גבוה, הוא במקום. הוא בינתיים הולך הביתה מדבר עם ושתי, עם מזרש, ועשר בניו להכין את העץ למרדכי. זה לבינתיים, עד מחר. בעצם שניהם נופלים ליד של אסתר כפרי בשל, ממש ככה. ואז למחורת במסיבה השנייה, שוב שואל החשברוש את אסתר, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ואז אסתר מספרת לחשברות שהיא מאוד מוטרדת ומאוד מודאגת, כי יצא צו להשמיד את כל בני עמה. לא אומרת לו אמן, לא אומרת לו מאיפה. היה לי את השמועה, שמעתי כזה, וזה נורא מטריד אותי, אני לא ישנה טוב בלילה. המלך מופתע ושואל, מי הוא זה? ואיזה הוא אשר מלאו לי בו לעשות כן? כאילו, מי הוציא צו שאני לא השארתי? לא מעניין אותו עם של אסתר כרגע. מישהו הוציא צו ואישר משהו שאני, לא אני אמרתי לעשות. מי הוא זה? ואיזה הוא אשר מלאו לי בו לעשות כן? מי זה החצוף הזה שעושה כאלה דברים לא באישורי? ותאמר אסתר, ואז מונח. איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה. הוא תפסה אותו לא מוכן לגמרי. והמלך קם בחמתו ממשתי היין אל גינת הביטן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. הוא יודע המן שזהו, הוא גמור מצד המלך. עכשיו הוא מנסה לקסקס את אסתר, אבל הוא לא מספיק חכם בשבילה. הוא מבוסם, הוא עמום לגמרי מהתפנית בעלילה, לא היה מוכן לזה בכלל. הוא ניגש אליה להתחנן על נפשו. ומה קורה כשהוא ניגש להתחנן על נפשו? חשברוש חשב שהולך בנעמש. הוא מועד ונופל על המיטה, כזה על השייז הזה, שהיא שוכבת, נופל על אסתר, על המיטה. ובשנייה הזאת, בעיתוי מדהים, מי נכנס בחזרה אל החדר? החשברוש. הוא זוהם ואומר לו, אגב, נכבוש את המלכה עם מי בבית? הדבר הזה יצא מפי המלך? ופני המן חפו. זהו, המן גמר. המן סיים, ואסתר השיגה לא רק את מה שמרדכי אמר לה להשיג, היא השיגה פלוס, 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 פלוס. זה שיעור בקסקוס, חבר'ה. זה ללמוד. זה שיעור. זה ממש שיעור. פנומנלי, בתבונה, בחוכמה, בסבלנות ובאומץ רב, חשבה ועשתה. חוכמת נשים בנתה ביתה. עכשיו אנחנו חוזרים למה שהשארנו לפני הקסקוס, שאסתר אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים. אז הרב זמיר כהן אומר שצריך לשים לב שהלך כנוס הזה של אסתר, זה נראה על פניו, בפשט שלו, כמו בקשה, לך תאסוף את כל היהודים, תתכנסו לתפילה וצום. אבל האמת היא, במילים שלו, שזה היה חלק בלתי נפרד מהתיקון שהיה להם לתקן את עצמם כדי לזכות לגאולה. ואיך אנחנו רואים את זה? בתחילת המגילה כתוב, ויומר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך,
ודתיהם שונות מכולם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. מה הוא אומר לו? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אז אנחנו עכשיו צריכים לעשות את ההפך, תנהפוכו, את ההפך ממה שהיה בהתחלה. אם הבעיה היא שבגללה המן הצליח להפיל את הפור הזה, היא בגלל שהעם היה מפוזר ומפורד, אז התיקון יעשה בלכנוס. לכנוס, תרכז את כולם, כמו בפרשה שלנו, להקהיל את כולם. שהקהל יהיה אחד, שכולם יהיו גוף אחד. ואנחנו מוצאים את המצווה הזאת גם בספר דברים, בפרשת וילך, שבארבעה פסוקים משה מתאר לעם את מצוות הקהל. יש מצווה שנקראת מצוות הקהל, אחת לשבע שנים בחג סוכות, יקהלו את כל העם אל המקדש ויקריאו דברי תורה, וככה כתוב בפרשה. ויצד משה אותם לאמור, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, תיקרא התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, וגרך אשר בשעריך למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. ובניהם אשר לא ידעו ישמעו ולמדו ליראת השם אלוקיכם כל הימים אשר חיים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. אין מצב, כל שבע שנים צריך להקהיל את כל העם כדי לשמוע את כל התורה הזאת מההתחלה עד הסוף. זה מה שהיה פעם. היום יש לנו הלכה, מנהג הלכה, אני לא בדיוק יודעת, של כל שלושה ימים קוראים את התורה. שאין מצב שיעברו שלושה ימים שלא יהיה, לא תיקרא התורה. אבל גם אז זה נעשה במצב של כינוס, של אספה, של ויקל, של ביחד, של אחדות. בדיוק אותו מצב שהיה עם ישראל במצב של קבלת התורה בהר סיני, שכתוב, ויחן העם מול ההר, ורשי מפרש, בלב אחד כאיש אחד. אנחנו עוד הפעם עם הלב הזה, עם העניין של הלב ינדבנו ליבו, הקטע של הלב. וככה מתחילה גם הפרשה שלנו. ויקל משה את כל הדת בני ישראל ויאמר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. מה הוא ציווה השם לעשות? משכן? ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבתכם ביום השבת. חשוב לשים לב שכתוב ששת ימים תעשה מלאכה, ולא ששת ימים תעשה מלאכה. כי כשמי ששומר את השבת, ששת ימים על מלאכה נעשית עבורו. צריכים לשים לב לזה. אז כמו הפרשות שלנו, שהן בזוגות, גם שבת לא יכולה לבד. גם שבת רוצה בן זוג. מיד לאחר סיום יום השישי, נברא יום השבת, שבו מתגלה הקדוש ברוך הוא בתוך השבת עצמה. ובו ביום השבת עתיד הקדוש ברוך הוא גם לתת את התורה לעם ישראל. מסופר בבראשית רבה, שעד שהופיעו ישראל בעולם, הייתה השבת בודדה. אף אחד לא גילה את הקדושה שלה, אף אחד לא גילה את הברכה שלה. אמרה שבת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לכולם יש בן זוג ולי אין בן זוג, שכל ששת ימי המעשה מתחלקים לזוגות, ראשון יש לו את שני, שלישי יש לו את רביעי, חמישי יש לו את שישי, מה לי? רק לי אין בן זוג, אמר לה הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל היא בן זוגך, וכיוון שעמדו ישראל לפני הר סיני, אמר להם הקדוש ברוך הוא, זכרו הדבר שאמרתי לשבת, כנסת ישראל היא בן זוגך, היינו הדיבור, זכור את יום השבת לקודשו. כי אתם הבן, אנחנו בני זוג של השבת. אני חשבתי שהאדוני הוא הבן זוג של השבת. לא, כנסת ישראל היא בת הזוג של השבת. של הימים, מבחינת ימי השבוע. הרב יובל הכהן אשור, כבר סיפרתי לכם עליו כמה פעמים, הוא חכם, גאון, לא נורמלי. כיף נורא ללמוד ממנו. הוא מלמד שהשבת ממש נלחמה על זה שהקדוש ברוך הוא ידחה את העונש של אדם וחווה וישאיר אותם בגן עדן
למשך השבת, כי אחרת היא בלי בן זוג, כן? אפילו שהם חטאו. השבת אמרה לקדוש ברוך הוא, אפילו שהוא חטא, אדם, תן לי אותו. תן לי אותו, הבן זוג שלי, אתה הבטחת לי. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לה, נכון, הבטחתי, בסדר, הוא יכול להישאר. אז מכיוון שהאדם נשאר בשבת בגן עדן, בכל שבת יהודי נכנס למצב של גן עדן. שמירת השבת היא בעצם, שבת היא מעין גן עדן. למה מעין גן עדן? כי עצם השבת עצמה מכניסה את היהודי למצב צבירה אחר. לאותו מצב שנמצאנו בגן עדן. גן עדן, הוא מסביר, זה לא מקום פיזי. זה לא בשמיים או בגיהנום למטה, זה לא. גן עדן זה מקום רוחני. והדרך להיכנס למקום הרוחני הזה, זה על ידי זה שמפסיקים לעשות מלאכות. למה? כי בן אדם שעושה מלאכה, הוא יוצר כלים, כלים רוחניים. וברגע שבן אדם יוצר משהו, אז האור לא יכול, לא יכול כרגע, אור השבת, לא יכול להיכנס אליו. אז בשבת מפסיקים בצורה מלאכותית את ההתעסקות בטבע, מפסיקים לייצר כלים חדשים בעולם העשייה, כי עכשיו אנחנו רוצים להגיע לגן עדן, אני לא יכולה לעשות כלים פה בעולם העשייה. אני צריכה להפסיק את העשייה שלי פה, כדי שאני אוכל להתחבר, נשמתי תוכל להתחבר לגן עדן. כל שינוי של מצב צבירה בעולם הזה, מבחינת ההגדרה שלו, הוא מלאכה. להרים את המתג זה מלאכה. לכתוב ולעשות ככה לצייר. לקרוא מלאכה. לא אנחנו קובעים את המלאכות האלה. זה נמצא כאן בתוך הפרשה. למה אנחנו מתחילים עם יום השבת? מזה לומדים חז"ל שכל מלאכות המשכן אסורות בשבת. כי מזה זה התחיל. תשמרו את השבת ואלה המלאכות. לא לעשות כל מלאכה ואלה מלאכות המשכן. זאת העבודה של המשכן. זאת אומרת, כשאנחנו משנים, כשהנשמה שלנו עולה מבחינה רוחנית למצב של גן עדן, ואנחנו עושים איזושהי מלאכה בעולם הזה, אנחנו מורידים את הנשמה, אנחנו בעצם מפרידים את האור מעצמנו, של הרוחני שאנחנו יכולים לקבל. האור מסתלק, יש איזשהו פירוד. וזה בעצם הוא מסביר, זאת החרב המתהפכת שמדברים עליה בגן עדן. זה כמו, להבדיל, הדלתות המסתובבות האלה בכניסה לבנק. כאילו, אם לא תזהרי, במקום להיכנס, תצאי. נכון. זה כל הסיפור. אם לא תשימי לב, את פשוט תצאי, וזאת החרב המתהפכת. אוקיי? על ידי שביטה מעשייה, על ידי שביטה מיצירה, על ידי אי התערבות בעולם של הקדוש ברוך הוא, בזה שאנחנו אומרים, זה שלך, אנחנו לא מתערבים היום בעולם הזה, על ידי זה נכנסים בעצם לגן עדן. מרגישים את הכניסה הזאת לגן עדן. למה? כדי שאפשר יהיה להתחבר עם האור הזה. אחרת אי אפשר להתחבר. וזה בעצם ההיכרות הכי אינטימית שיכולה להיות ליהודי בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא בשבת. דווקא בשבת. כי בשבת מראש אנחנו נמצאים במצב צבירה אחר בגלל שבשבת נשאר האדם בגן עדן עם השבת. בשבת עם השבת. אז להכרה האינטימית הזאת את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא דעת. וידעת היום והשיבות האלה לבבך, כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת ואין עוד. זאת הידיעה האמיתית של הקדוש ברוך הוא. המקום הזה, של להיות בגן עדן, להתחבר עם האור האלוקי. זה חיבור בלי הפרדה. זה נקרא דעת. והאדם ידע את חווה אשתו. ותער ותלד. זה חיבור שאין לו הפרדה, אין לו פירוד. זה חיבור על אמת, זה חיבור שמחבר. אז מי שזוכה לשמור שבת, חש את השבת. אחרת איך אפשר להסביר, לא, כמה מיליונים של אנשים בעולם הזה, שמבטרים במרכאות על תענוגות עצומים, ושומרים בשביל מה? למה ממשיכים לעשות את זה? כל בן אדם פועל על תענוג, דיברנו על זה כבר כל כך הרבה פעמים, על הרעיון הזה שאנחנו פועלים על עיקרון התענוג. השם ברא את העולם כדי להיטיב עם נבראיו, אנחנו כלואים במלכודת תענוג. מה שגורם לנו תענוג אנחנו עושים, מה שלא גורם לנו תענוג אנחנו לא עושים. אין דבר כזה. אז אם אנחנו נראה לנו שאנחנו עושים משהו שאנחנו כביכול סובלים ממנו, אנחנו צריכים לחפש מה הרווח שלנו מהדבר.
כי אין מצב שהיינו ממשיכים לעשות דבר אם אנחנו סובלים ממנו. אוקיי? גם אם נגיד מישהו נמצא בתוך קשר, בתוך מערכת יחסים של על פניו, סבל נוראי בתוך המערכת, בתוך הקשר הזה. בטוח יש סבל כאן, אבל יש יותר רווח. כי אם לא היה יותר רווח, לא היית נשארת, או לא היית נשאר. אין דבר כזה. אז שאנחנו אומרים, אנשים מוכנים לוותר על לנסוע לים, לסלחת למול, לעשות קניות, כל מיני דברים. למה? כדי לשמור את השבת? כי בסופו של דבר, כשמסתכלים על זה, יש מזה יותר תענוג מאשר מהדברים האחרים. וזה כאילו הפוך על הפוך. איך מזה שמגבילים אותך אתה נהנה? כי בגלל ההגבלות האלה, הנשמה, החלק הפנימי, מסוגל להגיע למקומות של הנאה שאי אפשר להגיע אליהם אם לא מגיעים למקום הזה. פשוט אי אפשר. אמר, התחלנו בזה, שכדי להגיע לרבע, כדי להשיג משהו שיש לו ערך מאוד גדול, צריך לעבוד קשה בשביל זה. ואז מרגישים את זה. אז הרעיון של הויקהל זה להיות אחד. להיות אחד, עם אחד, בלב אחד, כאיש אחד. והרעיון של שבת הוא גם להיות אחד. להיות אחד עם הקדוש ברוך הוא, להתחבר לתחושה הזאת של האור של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים שאפילו אסתר בארמון זוכרת את השבת. זה ממש מדהים לראות את זה. בארמון הטרף הזה של חשברוש. כתוב, יש לנו פסוק במגילת אסתר, ותיתה בנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותתיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. אסתר מוצאת חן בעיני המלך, הוא נותן לה מפה הודעה חדשה, נותן לה משרתים, והוא נותן לה גם שבע נערות. למה שבע? למה שבע? אחת לכל יום. אחת לכל יום. באוצר המדרשים כתוב, ואת שבע נערות הראויות לתת לה, נתן לה שבע נערות כדי שתמנה בהם את ימי השבוע, כדי שתכיר בהם יום שבת איזה הוא. זה דבר אחד. דבר אחר, ואת שבע נערות הראויות לתת לה, שהייתה מכנה לאותן השפחות כימי השבוע, והייתה הראשונה קוראת אותה יום ראשון, והשנייה שני, שלישית שלישי, ורביעית רביעי, כך עד שבעה. ורש"י מפרש, שהייתה מונה בהן את ימי שבת, שהייתה משרתת לה אחת באחד בשבת, ואחת בשני בשבת, ואחת בשלישי בשבת, וכן כולם כשהגיע יום שפחה של שבת, יודעת שהיום שבת. אסתר בתוך הארמון הטרף הזה, מצאה לדרך לקסקס אפילו, לזכור מתי שבת. בלי לוח שנה, בלי וואטסאפ, מתי שבת? לפי הנורות, כמה זה חכם. מעניין לדעת, אנקדוטה רק שתדעו, שבימי קום המדינה היה ממש דיון עם כוונה גדולה מאוד לשנות את שמות הימי השבוע שלנו. כמו שאנחנו מכירים אותם, לתת להם שמות אחרים. זה ראיתי במאמר של יוסי פרץ מלשכת רב הקמפוס של אוניברסיטת בר אילן. הוא כותב, יש לו מאמר, מלחמת שמות הימים. הוא מספר על הסופר זאב יעבץ שהציע לקרוא לימות השבוע לפי העצמים שנבראו בששת ימי הבריאה. ואת ההשראה שלו הוא קיבל ממי? מאסתר המלכה. על סמך השמות שהיא נתנה לנערות שלה לפי ימות השבוע כדי שתזכור מתי שבת. אז את השמות, איפה אנחנו רואים את השמות? בתרגום לארמית אנחנו רואים את השמות. אז יוצא, אני לא אקריא לכם את כל פסוק בארמית, כן, גם קשה לי לקרוא בארמית, אבל בהשראת התרגום הוא הציע לקרוא לשבעת ימי השבוע ככה, ליום ראשון חולתה, חולתה, יום שני רוקעיתה, הרקיע נברא, יום שלישי גנוניתה, הסבים, יום רביעי נהוריתה, המאורות, יום חמישי רוכשיתה, החיים, יום שישי חורפיתה, ויום שבת רגועיתה. ובווריאציה אחרת, לא ארמית, חולתית, רוקעית, גנונית, נהורית, רוכשית, חורפית ורגועית.
אז איזה מזל שזה לא הצליח. איזה מזל שזה לא עבר הדבר הזה, וימי השבוע נשארו כמו שקבע אותם הקדוש ברוך הוא. למה? כי כל יום מימות השבוע בעצם כמיהה וגעגוע לשבת. כי הספירה היא בעצם, כמו שאנחנו קוראים בתפילת שחרית, בשיר של יום, היום יום ראשון בשבת שבו היו הלוויים אומרים בבית המקדש, ואז קוראים את התהילים של היום ראשון. היום יום שני בשבת שבו היו הלוויים אומרים בבית המקדש וכולי וכולי. היום יום שלישי בשבת, היום רביעי בשבת, היום חמישי בשבת, היום שישי בשבת. זה הכמיהה הזאת של כל יהודי להצטוות, להתחבר בחזרה עם השבת, להתחבר עם המקום הזה שמתגעגעים אליו, כל השבוע מתגעגעים אליו. זה קצת מזכיר את הצבא, כאילו חיים משבת, משבת לשבת, להבדיל, לא בדיוק, אבל בערך בימבמבום. אבל כי באמת, כל החיים שלנו בעולם הזה, זה רק כדי להכין את עצמנו לעולם הבא. בדיוק כמו ששבת היא הרי מעין גן עדן, כמו עולם הבא. אז כל ימי השבוע אנחנו בעצם מכינים את עצמנו לשבת. יום ראשון לשבת, יום שני לשבת, וכן, עד שמגיעים ל... אני זוכרת שכתבתי באיזשהו מקום גם את הפרקים, אבל אני לא רואה את זה עכשיו, אולי זה נמחק לי. כאילו, רשמתי גם איזה מזמורים כל יום, זה מזמור אחד, אבל לא משנה, לא יודעת איפה זה, אבל אני אמצא את זה. אז אנחנו רואים בשנה הזאת, זו שנה מעוברת, אז אנחנו קוראים כל פרשה לחוד, כל פרשה יש לה את המקום שלה ואת הכוח שלה, וחשוב לדעת שלמרות שקוראים את הפרשות לפעמים ביחד, עדיין כל פרשה יש לה את המקום שלה, זה לא פרשה אחת גדולה שחילקו אותה לשתיים, אלא זה שתי פרשות שמחברים אותן. ואיך אנחנו יודעים את זה? כי אנחנו רואים בפירוש שיש הבדל בין פרשת ויקל לפרשת פקודי, שנדבר עליה בשבוע הבא, שהפרשה שלנו השבוע מדברת על עשיית המשכן והכלים שלו, ופרשת פקודי מתעסקת בסיכום ובהקמה עצמה. אנחנו נראה את זה בשבוע הבא. אז אנחנו רואים שבעצם השתיים האלה, שתי הפרשות, משלימות אחת את השנייה, כמו שתי חברות טובות. וזה מעניין שכמו לפרשות, גם במערכות יחסים וגם בזוגיות, יש כאלה תקופות של קרבה ויש תקופות של ריחוק. יש תקופות שביחד ויש תקופות שקצת בנפרד. וזה נורמלי בכל מערכת יחסים, זה לגמרי טבעי וזה לגמרי נורמלי. אבל במיוחד בתקופות שאישה קצת מתרחקת מבעלה, דווקא בתקופות כאלה היא באמת צריכה חברה טובה. אישה צריכה חברה טובה, אישה צריכה אישה אחות לידה, צריכה איזה נפש כמוה לדבר איתה. היכולת של אישה אחרת לרפא, לתת מזור לנפש של אישה חברה, זה דבר מאוד ייחודי לנשים, בגלל שנשים, כנשים יש לנו הרבה פחות בעיה להביע את עצמנו מבחינה רגשית, גם מילולית, גם פיזית, וזה משהו שאנחנו זקוקות לו אחת עם השנייה. אישה גם יודעת מה אישה אחרת צריכה, אישה יודעת איך להקשיב לאישה שנייה, היא יודעת לשמור על קשר עין, היא יודעת להנהן, לעשות קולות, לשאול שאלות שצריך, היא לא אומרת לה, נו, תגיעי לסוף כבר, אז מה הפואנטה? אז אישה עם אישה מדברת, זה מקום אחר, זה נותן ריפוי אחר לנשמה, ואנחנו צריכים גם את זה וגם את זה. אנחנו יכולים גם, היה לי היום, היום, לא, אתמול, אולי רוחות נוראיות היו אתמול, הגעתי לעשות קניות בטארגט, עם הכובע והמעיל והכל אב והגלות אפות נתקעות במכוניות, הזקות מתחילות לעבוד, ואני רואה מי שליד הבגז של המכונית שלה עם הגלה ריקה. אז אמרתי לה, תני לי, I'm gonna take it for you, כאילו אני חשבתי שאני הולכת לעזור לה. והיא מסתכלת עליי ואומרת לי, אוקיי, but I was planning to use it. ואני כזה לא מבינה, כאילו, את ליד הבגאז' עם עגלה ריקה, כאילו, מה... אז אמרתי לה, אוקיי. אני ממש לקחה זה משהו. אוקיי, אז... לא, היא הוציאה אולי בקבוקים להחלפה. לא, זה נתקע לה באוטו. אז לא, אז אני אומרת לה, אוקיי,
ואני עדיין לא מבינה, אז היא אומרת לי, it's for my baby. My baby is in the car. ואני עוד יותר מבולבלת, כאילו, מה? מה? על מה מדברת? לא! אז אני אומרת לה, ואז היא אומרת לי, היא רואה שאני מורה מבולבלת, אז היא אומרת לי, okay, take it, I'll take another one. ואז אני קולטת. היא בכלל לא בעניין של ללכת, היא רק באה. אני פשוט לא, שתינו כאילו מדברות שפה זרה אחת עם השנייה, למרות ששתינו דיברנו אנגלית. ולמה? יש עניין נורא גדול לתרבות שממנה מגיעים. זה לא השפה רק, זה לא רק העניין של השפה. אנחנו מדברים על חברות, מדברים על נשים, וזה נכון, נשים בגדול אנחנו נורא דומות, אבל כדי באמת להבין אחת את השנייה, כדי באמת להבין את הניואנסים הקטנים, צריך שזה יהיה אותה תרבות. אחרת, כמו עם העגלה, אני לא הבנתי אותה והיא לא הבינה אותי, אני חשבתי שאני באה לעזור לה, והיא חשבתי שהבחורה הזאת מטורפת, היא באה לקחת לי את העגלה, מה היא רוצה ממני? ואני הייתי בטוחה שאני הולכת לעזור לה, שבמקום שהיא צריכה עכשיו לקחת את העגלה והיא הולכת לשים אותה ברוח הזאת, בזה, אני עוזרת לה. זה לא היה קורה עם שתינו, אני חושבת, כי מי הייתה אומרת לי, הלו, אני בא, אני לא... זה לא, אין מצב שזה היה קורה. אז לתרבות ולסביבה יש השפעה כמובן, אבל נשים זה נשים, לא יעזור כלום. וזה נורא מעניין שדווקא מנשים אני נורא, שומעת המון על כמה הן כמהות ורוצות חברת נפש כזאת, וכמה הן פוחדות להתקרב, וכמה הן פוחדות לחשוף את עצמם, וכמה הן נפגעו בעבר, ועכשיו הן כל כך כל כך נזהרות, ומונעות מעצמם את הדבר המיוחד הזה, שהוא חברה קרובה אישה, שאין עוד דבר כזה. זה כזה מגודרת, שמורה, נצורת, שומרת את עצמך מאחורי איזשהו גדר, כשלא, כי בעצם גם מאחורי גדר נפגעים. זאת אומרת, בן אדם, לא, את לא יכולה לשמור על עצמך בצורה כזו שלא תיפגעי. כי בגלל שאת כל כך נפגעת, ובגלל שאת כל כך רגישה, ובגלל שנפגעת בעבר, כל דבר פוגע בך עכשיו יותר, בגלל הרגישות הזאת. אז את מונעת מעצמך חברות נשית, ועדיין נפגעת. זאת אומרת, זה לא תעודת ביטוח נגד פגיעה. קשר, להיות בקשר, זה תמיד גם קצת כואב. אי אפשר להיות בקשר בלי שזה ירעב. כשנוגעים... לפעמים זה גם קצת כואב. אז צריכים לקחת את זה בחשבון, שזה קשר, זה דינמיקה של קשר. קצת זה בסדר. קצת זה בסדר. הרבה זה לא. לא, אנחנו לא אומרים להיות חברים של אנשים שהם... כן. אבל אי אפשר להיות במערכת יחסים אינטימית, בלי שזה גם קצת יכאב. אפילו שעושים ככה עם הידיים, אם עושים יותר מדי, זה מתחיל לסטרוף. כן. אז צריכים למצוא את המינון הנכון של הקרבה. עדיף לבחור להתקרב ולקחת בחשבון שזו עסקת חבילה, שיש גם קטעים שנופלים, אבל מהקשיים האלה אנחנו קמים ולפעמים משתדרגים הרבה יותר טוב. אם לא מצפים, אז לא נפגעים. מצפים למה? אם לא מצפים, לא נפגעים. אוקיי, איך את יכולה להיות בקשר בלי לצפות? את לא מצפה להיות בקשר בתוך הקשר? מצפה למשהו. מצפה להיות בקשר, אחרת לא תהיה בקשר, נו, זה כבר יש ציפייה, אוקיי. אז אני התקשרתי, היא התקשרה, פנקסנות, חשבונות, אנחנו לא שם. בדיוק, על זה אנחנו מדברים. אז גם בפרשה שלנו אנחנו רואים את הרעיון הזה של הקרבה, והקרבה הזאת מגיעה עם ווים וקרסים ויתדות ולולאות. זאת אומרת, זה גם מגיע עם דוקרים כאלה. אבל בלי זה אי אפשר להתחבר, זה פשוט אי אפשר, גם כשמחברים שרבולים לחולצה, תופרים את זה עם אחת, נכון. אי אפשר בלי, זה לא מגיע בלי כאב. אז דיברנו על חוכמות נשים בנתה בתה, ואנחנו רואים את זה בפרשה שלנו ממש, את העניין הזה של נשים בונות בית, הרעיון הזה של אישה בונה בית, התורה מעריכה מאוד מאוד בתיאור של היריעות, שמרכיבות את הקירות בעצם של המשכן, איך הן מתחברות אחת לשנייה. אז בפרשת תרומה, שדיברנו עליה קודם, התורה מתייחסת ליריעות בצמד המילים, אישה אל אחותה. חמש היריעות תהיינה חוברות אישה אל אחותה.
וחמש יריות חוברות אישה אל אחותה. 50 לולאות ננה במחברת מקבילות הלולאות אישה אל אחותה. ו50 קרסי זהב וחיברת את היריות אישה אל אחותה, והיה משכן אחד. אנחנו רואים יריעות וקרסים ולולאות, המון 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 חלקים, אבל שמחברים את הכל, מה נהיה? אחד. אבל צריכים את כל היריעות האלה, את כל הנשים האלה, את כל האחיות האלה, שיתחברו ביחד כדי להפוך את המשכן אחד. שתי יתדות לקרש האחד משולבות, אישה אל אחותה. כל הזמן אישה אל אחותה. בפרשה שלנו, שהיא המקבילה לפרשת תרומה, התורה אומרת מילים אחרות, היא משתמשת. אחת אל אחת. ויחבר את חמש היריעות אחת אל אחת. וחמש יריעות חיבר אחת אל אחת. ממש במקביל. 50 לולאות עשה ביריעה אחת, 50 לולאות עשה בקצה היריעה האחרת, ומקבילות הלולאות אחת לאחת. כן? אישה אל אחותה ואחת אל אחת. ויעז 50 קרסי זהב ויחבר את היריעות אחת אל אחת בקרסים, ויהיה המשכן אחד. עוד הפעם חוזרים, אז זה ממש אחד לאחד, פרשת תרומה ופרשה שלנו. פה זה אישה אל אחותה ופה זה אחת לאחת. אבל זה לא משנה, בשתי הפרשות אלה אותם פסוקים, כמעט אחד לאחד, ושניהם מעבירים בדיוק את אותו רעיון. היריעות באות בבודדות, וצריכים לחבר אותם, לחבור אחת לשנייה, להתחבר, להיות חברה אחת של השנייה, והדרך להתחבר זה על ידי קרסים ולולאות ובבים. זאת הדרך להתחבר. וכשמחברים את הכל, את כל היריעות האלה, עם כל הלולאות האלה וכל הבבים האלה, יש לנו משכן אחד. זה פשוט משהו. אי אפשר בלי נשים, אי אפשר בלי חברות, אי אפשר בלי לחבור, אי אפשר בלי להתחבר, וחייבים את הביחד הזה, את ההתקהל הזה, כדי שיהיה אחד, כדי להגיע לדבר של האחד הזה. ושמעתי מהרב יובל כהן אשרוב, משהו שלא גאוני, שלא שמעתי אותו עד אז, עד היום, המילה חבר זה אותיות חרב. חבר זה אותיות חרב. למה? כי חבר אמיתי, חברה אמיתית, זה לא מישהי שאמורה להסכים איתך כל הזמן על כל דבר. זה לא חברה אמיתית. חברה אמיתית צריכה להיות, לעמוד מולך ולעזור לך, לעזור לך להוציא מעצמך את הכי טוב שלך. בזה שהיא תסכים איתך על כל דבר, זה לא זה. יש אגדה על רבי יוחנן וריש לקיש. זה שניים מהאלה שבגמרה כל הזמן מככבים בגמרה. אמר ריש לקיש, אמר רבי יוחנן, אמר ריש לקיש, אמר אז ריש לקיש היה חלה ומת, ורבי יוחנן היה הצטער הרבה, כתוב בזה. אמרו החכמים, מה נעשה? צריכים למצוא לו מישהו אחר שיוכל לשבת ללמוד איתו. שלחו לו את רבי אלעזר בן פדת, שחשבו שהוא חריף מספיק כדי ללמוד איתו. ישב לפניו, כל דבר שהיה אומר רבי יוחנן היה אומר לו, תניה שמסייעת לך, היה אומר לו, איזה יופי של מחשבה יפה, איזה חשיבה נהדרת, איזה יופי של פנינה הוצאת מהפה שלך. אמר לו רבי יוחנן, אתה כבן לקיש, בן לקיש שהייתי אומר דבר היה מקשה לי 24 קושיות, והייתי מתרץ לו 24 תירוצים, זה מה שהייתי עושה לו. ואתה אומר שנויה שמסייעת לך, וכי אינני יודע שיפה אני אומר, אני צריך אותך בשביל זה? לא, אני רוצה מישהו שישב וישאל אותי קושיות, שיקשה עליי, שייתן לי לחשוב על העניין, שיעזור לי לחשוב, להוציא משהו יותר יפה ממה שהוצאתי עכשיו. תהיה חבר, תהיה חרב, מה אתה מלטף אותי? לא רוצה. אומרים שנטרפה דעתו של רבי יוחנן, היה הולך וקורע בגדה ובוכה ואומר, בן לקיש, היכן אתה, בן לקיש, היכן אתה. זה האגדה. אז זה לא חבר אמיתי. חבר אמיתי זה חבר כמו חרב, שם, זה פוק ומציק ומוציא ממך את הכי טוב. ככה צריך. למה? זה כמו עם החרב המתהפכת בגן עדן. פעם כן, פעם לא, פעם כן לנו. חייבים לגרות את זה כדי שייצא, כדי שייצא האסיס.
כי רק על ידי הניסוי והתהייה הזאת, והנפילה והקימה הזאת, לומדים לדעת, לומדים להתחבר, בין אם זה את לעצמך, ובין את לחברה, או את לבן זוג, למי שזה לא יהיה. כמו שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה, הוא ברא אותה עזר כנגדו, לא לידו. לא לידו שתגיד לו אמן, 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 להנהן. זה טוקי, זה לא אישה. כנגדו, שתייצג דעה אחרת, שתבוא ותגיד לו אולי לא ככה, אולי אחרת, שתהיה מראה, שתראה לו משהו אחר. אי אפשר את אותו דבר. הכתב והקבלה, שזה הרב יעקב צבי מקלנבורג, הוא אומר שכנגדו זה במובן של איזון, לאזן אותו, כן? כמו שמים על שתי כפות מוזניים. דברים שהם בעלי ערך זה, משקל זה, לא עושים שום דבר למוזניים, לא מזיזים אותו, אוקיי? הרב הילר אומר, על בריאת האישה נאמר, אעשה לו עזר כנגדו, וכבר באירוע מפרשים שעזרתה של האישה אינה בהכרח להסכים עם בעלה בכל דבר, אלא לעתים דווקא הסיוע הכי גדול בכך שהיא נגדו, מאזנת את רצונותיו, נותנת בהם סדר ואיזון, וכך הניגוד שלה לרצונותיו הוא בריא וחשוב. זה אותו רעיון של חברה, או של חבר. חרב, לאזן. אז אנחנו נפלנו בפרשת כתיסא. עכשיו הפרשה שלנו, התורה מלמדת אותנו להתרומם בחזרה. איך מתרומם בחזרה אחרי נפילה? איך מאמינים שיכול להיות טוב אחרי שכל כך רע? עושים מה שאסתר עושה. מה אסתר עשתה? קודם כל היא זוכרת מי מנהל פה את העולם, בידי מי נמצאים הגורלות כולם. אז קודם כל צריכים לפנות לקדוש ברוך הוא. ולזכור שכדי שלתפילה תהיה הסיכוי הכי גדול, עם ישראל צריך להיות ביחד. ביחד. ולכן היא אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים אשר נמצאים בשושן. היא יודעת. אז מה יש שאנחנו רק מתחכים אחד משהו? אנחנו לא, הנה אנחנו מתקרבים. אנחנו פה. ואז היא עושה את החלק שלה, היא אומרת, וכאשר עבדתי עבדתי, ואז היא עושה את החלק שלה שמתחיל ב... ותלבש אסתר מלכות. קודם כל, לכי לקנות בגדים. דבר אחד. אנחנו צריכים לזכור שכשהקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו בניסיונות, כמו שהוא העמיד את אסתר, העמיד את כל הדור ההוא, מעמיד אותנו, כל אחד ואחת מאיתנו, את כל העם שלנו, מעמיד בניסיונות כל הזמן. זה לא בגלל שהוא... רוצה להעניש אותנו על משהו, אלא זה בגלל שהוא סומך עלינו שבסופו של דבר נצליח. ודרך הניסיון הזה נתנוסס, נעלה על נס, נתרומם, נשתדרג. בתפילת שחרית יש מקום שאנחנו אומרים, ברכת ברוך שאמר, אנחנו מתפללים, ברוך גוזר ומקיים. שזה מין דיכוטומיה כזאתי. אם הוא גוזר, אז מה, מה זאת אומרת גוזר ומקיים? הוא גוזר על הגזרה והוא גם מקיים אותה, כאילו מה, מה טוב בזה? מעניש אותי פעמיים. לא, כאילו מה טוב בזה? ברוך שאמר והיה עולם, ברוך שאמר זה, כל הדברים כל כך טובים, הכל, כל מה שכתוב בברכה הזאת, ופתאום גוזר ומקיים, כאילו מה, מה הקטע? אז האדמור, הרב אליעזר פורטוגל, שנקרא הנום אליעזר, כותב דבר מקסים. הוא מספר, מספר עליו שהוא נזרק לבית סוהר, הוא היה צריך להיות בבית סוהר תקופה מסוימת, כמו הרבה יהודים שזורקים אותם בבית סוהר. כל מה שהיה לו זה הסידור. הוא מספר שהוא שבר את הראש שלו ימים על גבי ימים על הגוזר ומקיים הזה. שהוא לא מצליח להבין איך זה נמצא בתוך ברכה כל כך יפה של ברוך ואמר, שבו זה הכל שבחים על דברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. ברוך אומר ועושה, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעב, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך בוטה ומציל, ופתאום ברוך גוזר ומקיים. איך? הוא לא הצליח, הוא שבר את הראש שלו על זה. ואז יום אחד נפל לו הסימון, והוא הבין. מקיים זה לא רק הבטחתי וקיימתי, מקיים זה גם מקים. מהמילה קוממיות, להקים, להעמיד על הרגליים, לשים אותך על הרגליים. ההבטחה זה, גזרות יש, זה חלק מהטבע, זה חלק מהחוקיות של העולם שבראתי. יש גזרות בעולם הזה, אבל כמו שאני גוזר, אני גם נותן את הכוח לעמוד בהם.
ואני נותן את הכוח להקום מהם, להתרומם מהם, כמו ללכת קוממיות, זה פשוט מקסים. פשוט מקסים. אז למה לא כתב את המילה? מה? זה כמו דבר והיפוכו בדיוק. זה, כן, זה למה בשביל... זה לא מקים? עוזר ומקים. הוא מקיים זה גם מקיים את הבן אדם. לקיים בן אדם זה גם לפרנס אותו, לתת לו את היכולת להתקיים. אבל למידה לא רואה. יפה. כן, אז זה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. אז הקדוש ברוך נותן ניסיון, והוא נותן גם את הכוח ואת הכלים ואת המשאבים לעמוד בניסיון הזה. לא על ידי זה שהוא עושה את זה עבורנו, אלא על ידי זה שנותן לנו את הכוח לעשות בשביל עצמנו, כדי שאנחנו נוכל להתחזק מזה. אז אנחנו נאחל לעצמנו שנלמד כולנו למצוא את עצמנו מחדש אחרי נפילות, להרים את עצמנו מהשברים, חבר שירים אם אפשר גם כן. לזכור שאנחנו חכמות הרבה יותר ביחד מאשר לבד. לזכור שאחת ועוד אחת זה לא שתיים. זה הרבה יותר, זה קהילה, זה כוח עצום, באמת, זה כוח נשי עצום. ולזכור גם שכל אחת מאיתנו, לשמור על עצמך, זה לא רק לאכול טוב ולישון טוב ולעשות פעילות גופנית, לשמור על עצמך בעיקר מתחיל מלאהוב את עצמך. קודם כל לאהוב את עצמך, כי היכולת הזאת לאהוב את עצמך, זאת היכולת שלך לאהוב אנשים אחרים, וזה גם היכולת שלך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. ולהרגיש גם אהבה של אנשים אחרים, ולהרגיש אהבה של הקדוש ברוך הוא. ילד שגדל במקום שהוא לא מרגיש אהבה, לא מרגיש אהוב, לא מרגיש lovable, גדל להיות בן אדם שלא יודע לאהוב, כי הוא אף פעם לא חווה את זה. אז זאת אחת העבודות אני חושבת שכל אחת ואחת מאיתנו עם עצמה, לאהוב את עצמך. תלמדי לאהוב את עצמך, כי לבקר את עצמך אני יודעת שאת עושה את זה מצוין, אין מבקרת טובה יותר ממך לעצמך, אבל לקבל אהבה, להתחיל עם אהבה עם עצמך, כדי שתוכלי לאהוב אחרים, ולאפשר, ולתת לאחרים לאהוב אותך גם. זה מותר. כמו היריעות האלה של המשכן. אחת לאחת. אחת לאחת. אחת לאחת. כי רק ככה אפשר להיות משכן אחד. אחרת אנחנו לא יכולים להיות אחד אם לא נעשה את זה. ובעצם... זה גם צורה של חיבור. זה חיבור. וגם בעצם אנחנו בעצמנו משכן. כי למדנו הרי, ועשו לי מקדש ושכנתי... בתוכם. אז כל אחד ואחת מאיתנו היא מקדש בעצמה. היא משכן בעצמה. החיבורים האלה עושים את המשכן אחד. מאפשרים לו להיות שלם. שלם וטוב. הקדוש ברוך הוא אומר, תעשי לי מקום בתוכך כדי שאני אוכל להיכנס. והדרך לעשות את זה, זה לתות מקום לאהבה. יריעות אחת אל אחת, יריעות חוברות אישה אל אחותה, והיא המשכן אחד. אז בעצם המשכן יכול להיות אחד, רק שהיריעות חוברות אחת לאחת, מתחברות אחת לאחת. אז היום השיר שאנחנו נשמע, זה שיר שנקרא, הלוואי והיית. קיבלתי אותו בוואטסאפ. ככה, out of nowhere, פתאום הגיע אליי, אז אמרתי לכם, טלפון מסלצל מרימים, אז הגיע השיר הזה. אני אקריא לכם תכף את המילים. את המילים כתבה רננה באונס, ולחן ושירה יעל בן שלום. זה שיר חדש? כן. תקשיבו למילים. הלוואי שהיית בעינייך יפה, כמו אביב וחלום וגומות, כמו שחלה ובועות וזריחה ושקיעה ופסנתר מנגן חלומות. הלוואי שהיית בעינייך יפה כמו סמלה לשבת חדשה, כמו דבר שנמצא בדיוק במקום וקשיש יד ביד עם קשישה. הלוואי שהיית רואה את היופי שמוצאים בך כולם מסביב. הלוואי שהיית נעצרת לרגע לנשום ולהם להקשיב. הלוואי שהיית בעינייך זכה כפכפוך מעיין, כסליחה וקרבה. אולי אז בכל זווית בה היית מסתכלת, סוף סוף היית אומרת, ראויה לאהבה. אולי לא היית מרגישה אז את חובת הוכחה, התאמצות אדירה להצליח. אולי הלוואי והיית מוכנה להפסיד, ובטווח הרחוק להרוויח. הלוואי שהיית בעינייך יפה, שלמה זכה,
וראויה עד כאב, הלוואי שהיית מזיזה קופסאות ומפנה לעצמך מקום בלב. זהו, אנחנו נשמע את השיר, ומי שרוצה לשמוע את השיר, צריך לבוא לשיר.